אבל יש לך צאן, אתה יכול לבדוק. כי בכל שנה אנו מתכנסים כאן, תושבי עין ורד, כדי לכבד, לזכור ולהזכיר את חללי מערכות ישראל ופעולות האיבה. 25,420 חללי מערכות ישראל ו-5,229 חללי פעולות האיבה. אם יישמע הצפירה, הקהל מתבקש לעמוד עד אחרי הקראת היזכור. אז עוד דקה. את הדגל יורידו לחצי התורן. רון שנקין, בן 47, בן המושב, שירת במילואים במשך כ-300 ימים, מאז אוקטובר 2023. ורון בצלאל, בן 38, שירת במילואים מעל 250 ימים, בחטיבת חי"ר 9211. את אבוקת הזיכרון ידליק יפתח שיב שמש, בן המושב. יפתח שרת במסגרת שירותו הצבאי בחיל השריון. הוא שירת מעל 1.5 שנה בגזרת עזה. היה בצוות האישי של אלוף משנה אחסן דסקה, זיכרונו לברכה. מח"ט 401 שנפל במלחמת חרבות ברזל. פסל מפת ארץ ישראל ליד האבוקה הינו יצירה של יאיר לוינשטיין ויותם סננס, בן המושב. יותם נפצע מירי מחבלים ב7 באוקטובר, בשבת השחורה. יש לכולנו אחריות גדולה מאוד. ראשית, הצורך המובהק לבצע את משימתנו כלוחמים על הצד הטוב ביותר, תוך חתירת מגע והכרעה של חמאס לכל מקום שנבחר להיות. ואף מול כל אויב שנדרש לעמוד מולו גם בזירות האחרות המתפתחות.
שנית, שנהיה אלוהים לכם, הרחמים, מפקדים שמתחנים בגבורה, ולפעמים הגיבורים שלנו שמתחנים להשתקם, וחלקם אף חזרו לעברו הקו. וכמובן שנהיה אלוהים לחללים ולמשפחות השכולות היקרות. בסוף יש לנו אחריות להישאר בני אדם, לערכים במוסד שהצבנו לעצמנו תוך כדי המלחמה. דבר המבדיל אותנו מהאריות האכזבנו ולא המלאכים. לך בני, חברי ואחי לנשק, ולא פחות מזה לחיים, תודה שעבדת את החטיבה, את המשימות הכי מורכבות במערכה הזו. לקחת את התמירים להישגים ביותר גדולים. ובעיקר תודה על מי שאתה, דם, מפקד, וכמובן אבא ואיש משפחה נפרד. כאן רק נשאר לאחל לך זמן איכות ותחזור כתשוכים מצוצה. וכדאי, אין דבר מובן מאליו, ממש לא, תודה על הזכות שפחדת במפקד הכתיבה, עצמה, שפש נבין בכל מובן. במשפחתי, אומנם אתם עסוקים, אבל נמצאים ממש בלדיו בכל צער. משפחות והלוחמים, אתם נושאים לנטל, לא פחות מאיתנו. התמיכה והסודנות שלכם לעורר את השואה. אנחנו צריכים את חזקים בראש. אתם הגב שלנו, ונבין אותנו בכל רגע. נמשיך לעשות בצניעות בענווה, עד הרצפות. בהצלחה. כולכם מאזינים בקשר, מפקד הפיקוד, הנאור, משפחות היקרות שלנו שמאזינות גם בקשר, והכי חשוב והלוחמים, והמפקדים, אנשי המילואים של צוות הקרב של חטיבה 401, ואת שאר החטיבה שנמצאת בחטיבות אחרות, אתם שלוקחים חלק בתקופה היסטורית מאתגרת. תקופה שכנראה לא הייתה מאז הקמתה של מדינת ישראל. אני מלא גאווה לקבל את הזכות לפקד עליכם. לא מיוחד יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל, וכל לוחמי המחתרות והחטיבות הלוחמים במערכות העם, ואנשי קהילת המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, אשר חרפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל מי שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. הקהל מתבקש לשבת. תפילת אל מלא רחמים מפי איציק רייכר, בנו של שלמה רייכר, זיכרונו לברכה. אל מלא רחמים שוכן במרומים, אמצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים, טהורים וגיבורים, כזוהר הרקיע, מזהירים, לנשמות הקדושים שנלחמו בכל מערכות ישראל, במחתרות ובצבא ההגנה לישראל, ושנפלו במלחמתם ומסרו נפשם על קדושת השם, העם והארץ. בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם, לכן בעל הרחמים, יסתירן בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתן, בגן עדן מנוחתם, וינוחו בשלום על משכבותם, ותעמוד לכל ישראל זכותם, ויעמדו לגורלם לקץ הימין, ונאמר אמן. קדיש מפי משה ברדיצ'ב, בנה של לאה. גדל והתקדש מרבה, בעלמה דברה קירותי, וימליך מלכותי, ויצמח פורקנה, ויקרב משיחה.
בחייכן וביומכן ובחיי כל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהא שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה. יהא שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה, יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם, ויתנשא ויתהדר, ויתעלה ויתעלה על שמי דקודשה בריחו. לעילה מכל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה, ואמרו אמן. יהא שלמה רבה משמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. משנת 1935 ועד 1993 נפלו 17 מאנשי עין ורד בשירותם הצבאי ובפעולות איבה. שמותיהם החקוקים על האנדרטה הם עדות לחיים שהיו ואינם, למשפחות שנושאות עימן את הזיכרון והאובדן ומעבירות אותו מדור לדור. כמדי שנה נציין את שמותיהם ונניח זרים לזכרם. אביגדור קופרמינץ, יליד פולין, עלה לארץ ב-1923, עבד כטייח בתל אביב ונמנה על מייסדי הארגון להתיישבות בעין ורד. נרצח ב-19 באפריל 1936 במאורעות הדמים ביפו, בעת שעבד למחייתו בבניין בשכונת ג'בליה. נקבר בבית העלמין טרומפלדור בתל אביב. ישראל מרדכי משקיט, יליד קישינייב שבסרביה, עלה לארץ עם הוריו בשנת 1935 לאחר שסיים את בית הספר היסודי. השתקע בעין ורד בבית אחותו ועבד בפרדס. ביוני 1940 התגייס לחיל החפרים הארץ ישראלי, במסגרתו נשלח על ידי הצבא הבריטי לחזית המצרית והיוונית. שם נפל בשבי הנאצים ונלקח למחנה שבויים בגרמניה. בתום המלחמה, במאי 1945, נהרג בעת שמטוס שהוביל את השבויים המשוחררים מגרמניה לאנגליה התרסק מעל אדמת צרפת. נקבר בבית קברות צבאי בריטי של חללי מלחמת העולם השנייה בפריז. אבא שרייר, יליד ליטא, עלה לארץ ב-1924 והצטרף לגדוד העבודה. התגורר במגדיאל. עסק בחקלאות ובפעילות ציבורית למען ציבור הפועלים. ב-1934 הצטרף לעין ורד. נהרג ב-5 ביולי 1938 מיריות שנורו על ידי כנופיית ערבים שערבה לו ולשלושת חבריו מעין ורד בעת שהיו בדרכם לעבודה בפרדסי יכין ג'. נקבר בבית העלמין בתל מונד. אריה כהן, יליד ליטא, עלה לארץ ב-1925 לקיבוץ גבעת השלושה. בהמשך הצטרף לגדוד העבודה ועבר למגדיאל. בשנת 1933 היה בין ראשוני המתיישבים בעין ורד והקים משפחה ובנה את ביתו. ב-5 ביולי 1938 נהרג מיריות כנופיית ערבים מהמערב כשהיה בדרכו לעבודה בפרדסי יכין ג'. נקבר בבית העלמין בתל מונד. מרדכי ליכט, יליד פולין, בגיל צעיר הצטרף לתנועת החלוץ ובשנת 1925 עלה לארץ. עבד בחקלאות בראשון לציון, בסלילת כבישים, קידוח בארות, במפעל החשמל בנהריים ובנמל חיפה. בשנת 1933 הצטרף לעין ורד והקים בבית. נפצע ב5 ביולי 1938 מיריות הערבים מהמערב כשהיה בדרכו לעבודה בפרדסי יכין ג'.
ומת מאוחר יותר מפצעיו. נקבר בבית העלמין בתל מונד. שרגא אברבוך, יליד ליטא, היה חבר בנעוריו בתנועת החלוץ שהכינה ועודדה בני נוער לעלייה לארץ. עלה בשנת 1928 עם משפחתו ונמנה בשנת 1933 עם ראשוני מתיישבי עין ורד, בנתה פרדס, הקים משפחה ועבד כחקלאי. נפצע ב5 ביולי 1938 מיריות כנופיית ערבים שערבה לו ולחבריו כשהיו בדרכם לעבודה בפרדס יכין ג', ולמחרת מת מפצעיו. נקבר בבית העלמין בתל מונד. מרדכי וייסמן, יליד גליציה. בנערותו הצטרף לתנועת נוער ציונית, ובשנת 1929 עלה בניגוד לרצון הוריו לארץ ישראל. בשנת 1932 הצטרף לקבוצת מתיישבים שהגיעו לעין ורד, ברכש אדמה ובנה את ביתו. ב-13 במאי 1948, למרות שכבר היה נשוי עם ילד ואישה הרה, הצטרף מרדכי כרגם לכוח הכוננות היישובי, הפלם, לקרב בטירה בו מצא את מותו. נקבר בבית העלמין בתל מונד. פנחס כהן נולד בארץ בשנת 1930. הגיע עם משפחתו לעין ורד בשנת 1933. למד בבית הספר בתל מונד, ובמקביל ללימודיו עבד בחקלאות במשק המשפחתי. שירת בגדנ"ע ובפלם היישובי, ובמסגרת זאת השתתף גם בקרב בטירה, בו נפצע ב-13 במאי 1948. נתפס פצוע על ידי האויב. מקום קבורתו לא נודע. יעקב ברי, יליד הארץ, הגיע עם משפחתו לעין ורד בשנת 1933 כשהיה בן 5. למד בבית הספר בתל מונד. בנערותו הצטרף לגדנ"ע, מילא שורת תפקידים במסגרת זאת, ובמהלך מלחמת העצמאות פיקד על הפלם, כוח הכוננות היישובי בעין ורד. ב-13 במאי 1948 יצא עם הפלם לקרב בטירה בו נפל. נקבר בבית העלמין בתל מונד. מיכאל ענה, יליד הארץ. משפחתו נדדה בין תל אביב, קריית ענבים, טבריה, ולבסוף התיישבו בעין ורד. בגיל 21 הצטרף לפלמ"ח. במהלך מלחמת העצמאות שירת כחבלן באזור סדום. נהרג מפיצוץ מוקש ב9 ביולי 1948 במהלך טיפול בשדה מוקשים. נקבר בהר הרצל בירושלים. שמואל ניפומנישצ'י, יליד הארץ. משפחתו הייתה מראשוני המתיישבים בעין ורד. למד בבית הספר בתל מונד. בנערותו הצטרף לגדנ"ע ולפלם, ובאפריל 48 התגייס לפלמ"ח ושירת בגדוד הפורצים. נטל חלק בקרבות באזור ירושלים ונהרג בגבעת הרדאר ב-11 ביולי 1948. נקבר בבית העלמין הצבאי בקריית ענבים. יעקב פיקסלר, יליד פולין, עלה לארץ במלחמת העצמאות, ובשנת 1950 הצטרף להרחבה בעין ורד. עבד בהשקיית לילה בשטחי תפוחי האדמה המשותפים של המושב. ב3 ביולי 1951, בשעה שעסק בהשקיית השדות, נורה יעקב מירייה בודדת ממערב
ונפל למותו ליד הברז הראשי בפרדס. נקבר בבית העלמין בתל מונד. צבי נבון, יליד הארץ, גדל בעין ורד. למד עד כיתה י' בבית הספר בתל מונד, ולאחר מכן בבית הספר הטכני של חיל האוויר. התגייס לצה"ל וסיים בשנת 1954 קורס טייס כטייס קרב. טס על מטוס מוסטנג. ב-13 ביוני 1956 נהרג במהלך תאונת טיסה בעת נחיתה בבסיס רמת דוד. נקבר בבית העלמין הצבאי בתל מונד. שלמה רייכר, יליד רומניה, עלה לארץ בשנת 1947 באוניית מעפילים, השתתף בקרבות מלחמת הקוממיות ואף נפצע בה. לאחר המלחמה הצטרף למושב עין ורד, הקים בית ומשק. נהרג ב-23 ביוני 1958 בעת מילוי תפקידו במהלך שירות מילואים. נקבר בבית העלמין בתל מונד. יובל גדיש, יליד הארץ, הגיע לעין ורד כילד עם משפחתו מקבוצת ישראל. למד בבית הספר היסודי בתל מונד ובתיכון כצנלסון בכפר סבא. התגייס לצה"ל ב-1974 לקורס טייס, אותו סיים כטייס מסוק. שירת בקבע וב-8 באוקטובר 1980 נהרג בהתרסקות מסוקו במהלך טיסת ניווט באזור מצפה מודיעין. נקבר בבית העלמין בתל מונד. לאה ברדיצ'ב נולדה ברומניה. ילדותה עברה בצל השואה כבת יחידה להוריה. בשנת 1951 עלתה לארץ. נישאה לאורי ויחדיו בנו את ביתם בעין ורד. ב-4 בפברואר 1990 נסעו לאה ואורי לטיול במצרים. בדרך לקהיר הותקף האוטובוס בו נסעו על ידי מחבלים. אורי נפצע ולאה נהרגה בהתקפה. נקברה בבית העלמין בתל מונד. ישראל טננבאום, יליד פולין, עלה לארץ בשנת 1957 והשתקע בעין ורד. עבד במשך שנים רבות בחקלאות. בשנותיו האחרונות עבד כשומר בבית מלון סירונית בנתניה. ב-14 ביוני 1993 נרצח על ידי מחבל בעת שעבד במלון. נקבר בבית העלמין בתל מונד. חבר'ה, גדוד 13 גיבורים, אבל זאת רק ההתחלה. זאת רק ההתחלה. יש לנו עוד לילות של הגנה, ויש לנו עוד מבצע לתמרן. אני רק אסיים במה שהתחלתי. תראו מה זה, הנבואה שהגשימה את עצמה. תור יום הכיפורים, אחד לאחד. עוד 10 שנים יהיה מג"ד גיבור לגדוד 13 עם לוחמים גיבורים. חלקכם כבר תהיו הורים, חלקכם כבר לא יודע איפה תהיו, והוא יקפיץ את הגדוד ביום כיפור ויספר עליכם ויראה תמונות של ההרוגים שלנו. אז כנראה שאתם לא כאלה מפונקים, וכנראה שאתם לא פחות גיבורים, וכנראה שאתם לא דור האייפון. אז כל הכבוד לכולם, גאה אחד אחד במי שעומד פה. Thank you.
מחר אני מת, תעשי מסיבה, אל תהי עצובה, גם אם יש לך סיבה. אם מחר אני מת, תתקשרי לכולם, אל תספרי על אדם, תספרי על הים, על כמה שרציתי לנגוע, על כמה שאהבתי לחיות, על איך עליתי איתי גבוה, ואיך זה לא יכול להיות שממחר כבר לא אקרא לך כפרה, לא אחבק אותך יותר בלילות, תזכרי אותי רק שאת שרה את השירים שלי המנגינות. אם מחר אני מת, את לא תהי בודדה, אני אהיה פה ליד, שהיד שוב תירד, שתגלי עוד אמת, שתמצאי עוד אחד, והוא ייתן לך הכל. תספרי עליי קצת, על כמה שרציתי לנגוע, על כמה שאהבתי לחיות, על איך עליתי איתי גבוה, ואיך זה לא יכול להיות שממחר כבר לא אקרא לך כפרה, לא אחבק אותך יותר בלילות, תזכרי אותי רק שאת שרה את השירים שלי המנגינות. על כמה שרציתי לגעת, על כמה שאהבתי לחיות, השרתי במעיל טבעת, חלמתי כבר כל כך לראות את השמלה שאת אמרת שתשימי, את האישה הכי יפה בעולם, ועכשיו אם את קוראת תבטיחי שתמצאי לך איזה סוף מושלם. סרן יעל גזית, מהיישוב רקפת, סגן מפקד פלוגה בגדוד 53 שבעוצבת ברק 188, נפל ב4 בדצמבר 2023 בקרב ברצועת עזה, בן 24 בנופלו. אחרי שנהרג בסג'איה, מצאו הוריו 100 שירים שחיבר כחבר בלהקת רעש לבן. נפילתי, סרן יעל גזית, זיכרונו לברכה. זו נפילתי הסופית, והיום מתחיל חורבן. כל דבר קורה מכאן ואילך. זוהי עת מבול. יצאה סירה אל חוף, זהו זמן מבול, והוא הכל לשטוף. כולם זוגות זוגות, ושוב אני לבד. לא רק היינו אז יודעים מה היה לנו ביד. כעת עולה מפלס הים, נשאר רק לחכות, תהי לזיכרון ישן, אשר נותר במצולות. ציפור אולי תביא עלה של זית, או סימן ברקיע האפור, תפציע קשת בענן. עוד תגיע אדמה, ובית, ומשכן, ותגיע אהבה. גם אם ייקח קצת זמן, עוד תגיע אהבה.
גם אם ייקח קצת זמן. רק זיכרון אחד מאת תרצה אתר. הס, לא עוד ישוב אותו השקט. לא בצליל עצוב תיסוב הדלת. לא, לא עוד אראה אותך. רק את צילך המרקד. שוב רק בלחישה קרב הרוח. שוב בדמות אישה ושט פרוע. הד, רק הד נותר ממך. רק זיכרון אחד עובר. רק זיכרון אחד. אמור לי שאני עני מאוד. דבר, דבר אליי, אמרת לי ושתקת. אמרת לי, ולא עוד. הס, בחלונות יושב הערב. אז אפל וחם, שוחר לטרף. הס, אל תקרבי אליי, אל תהפכי אליי פנים. ליל, אני מונה את רגעייך. ליל, אני מביט אל תוך עינייך. ליל, רק ליל נותר ממך. רק צמרות ועננים. תחזור בחלומות, איזימן. הדרך ארוכה עד שתשוב מכל שבילי הנצח. גם עם כנף שבורה אני אעוף ואעמוד בפתח. אני אביט בלילה, כמו ינשוף אל תוך הרי החושך, וגם עם הליצן תמיד עצוב, אצלי ניצוץ של אושר. אני לא אשאר בחשיכה, גם כשאפל באופק. בכל מקום אוחזת בידך וחשה את הדופק. וגם כשעלינו עננים ואין חלון לאור, אצלי כל הדלתות פתוחות בפנים כדי שתחזור. אתה תחזור בחלומות. תחצה איתי עוד תהומות ועומקים של פחד. אתה תחזור בחלומות. כי נשמות כל כך דומות תמיד יישארו ביחד. הדרך ממשיכה אל האינסוף, ובטח לא תגיע. הים שוב לא מוצא את קו החוף ולא את הרקיע. וגם כשאין אותות ואין סימן, וכשכל יום פוצע, אני יודעת, זהו רק הזמן, וגם אתה יודע, אתה תחזור בחלומות. עוד נחזור להיפגש, להסתכל שוב בעיניים, יש פקק
נפילות כבד בנתיב של השמיים, אבל החוט הדק בינינו אף פעם לא נקרע. עוד נצחק שם על הכל, לא תהיה לנו ברירה. זה שוב לטייל בבוקר של שבת, נחזיר את השגרה עבודה לאט לאט, לקום מהספה, לפתור את האוויר. למדנו עם הזמן שהכל כל כך שביר, ובינתיים ניפגש בחלומות. אני איתך בכל שעה, בכל הנשימות, ואם אתה עמוק מתחת לשמיכה, תשאיר לי את הדלת חצי פתוחה. אני שולחת ידיים ארוכות, הן מחבקות אותך עכשיו, הן מחבקות, ורק תזכור שנייה לפני שאתה נרדם, שגעגוע הוא הדבק הכי חזק בעולם. עוד נחזור שוב לשחק, להתפרק בחיבוק. השנייה הכי קשה היא אחרי הניתוק, ושער הדמעות שלי נפתח שוב לרווחה. כי יש שוגע ויש נרות, אבל אין לי כאן אותך. נחזור להיפגש, נשכב סתם על הגב, לא ניקח שום דבר כמובן מאליו. ואם אתה תרגיש שעברו מיליון שנה, יש כאילו כלום, כאילו כלום לא השתנה. ובינתיים ניפגש בחלומות, אני איתך בכל שעה, בכל הנשימות, ואם אתה עמוק מתחת לשמיכה, תשאיר לי את הדלת חצי פתוחה. אני שולחת ידיים ארוכות, הן מחבקות אותך עכשיו, הן מחבקות, ורק תזכור שנייה לפני שאתה נרדם, שגעגוע הוא הדבק הכי חזק בעולם. אני שולחת ידיים ארוכות, הן מחבקות אותך עכשיו, הן מחבקות, ורק תזכור שנייה לפני שאתה נרדם, שגעגוע הוא הדבק הכי חזק בעולם. שגעגוע הוא הדבק הכי חזק בעולם. בהתקדש, חיים גורי. לחיות עם הצער, עם פני רעים הנשמרים בנעורי הנצח של התמונות, עם פני בנים ונכדים ונינים הממשיכים להילחם בארץ הזאת, העייפה להורגים. לחיות עם מלחמת העצמאות הנמשכת, עם תחושת הצדק המפעמת בלב הצבא הזה, אשר עלה מן המחתרת, אשר נוצר בסערת הקרב, לחיות כנרדף בעמים אשר כבש את חירותו, אשר גאל את אדמתו השדודה, לחיות עם הבדידות המרה, עם השנאה השוצפת,
עם דרשות הסתה, עם הטרור הנמשך, עם העצמים החשודים, עם סכנת הצבאות המתעצמים מעבר. לחיות, לא להתייאש, לא להתקער, לא להתפתות, לחיות ולהאמין, לחיות ולקוות, לחיות ולעשות למען עתיד אחר במזרח, למען ברית עמי בני שם שתיכרת בבוא יום. לחיות ללא אשליה, לחיות ללא עייפות, ללא ויתור על העיקר, לחיות ולהתעצם, לחיות ולהמשיך, לחיות ולהאמין. לחיות ולבנות את הארץ הזאת, לחיות ולעלות, לחיות ולהעלות. לחיות עם סבלנותה של אומה בת אלפי שנים, עם התלהבותה הקנאית של אומה צעירה הנוצרת על האבנים, לחיות למרות הכל, לחיות ולבנות את גשרי השלום, לחיות ולכונן בארץ ישראל את החברה החדשה, את חברת הצדק ועילוי האדם, ליצור תרבות עברית, לקדש את אוצרותיה, לקרוע את כל החלונות אל כל הטוב והיפה בתרבות האדם. לנשוך שפתיים ולחיות, ללמוד, לקוות ולהיות, לעבוד קשה ולהחיות, לתקן מעוות ולחיות, לפתוח לבבות, ללמוד מן הניסיון, לחיות את הרגעים הקטנים ואת השנים הגדולות, את הזוטות, את ההבלים ואת התקופה הסוערת, לחיות עם הצער, לחיות עם אמונה. עוז מנדלוביץ', לוחם סיירת גולני, נפל במבצע צוק איתן בשנת 2014. אביו, עופר ליעוז מנדלוביץ', לוחם אף הוא בסיירת גולני, חיבר את מילות השיר לזכרו. נתפללה. נולדת לחיי ילדי בכורי, היית כעטרת לראשי, עיני מלאך, כנפיים לצדך, אתה איתי, אך מעלה מקומך. העוז שלי, העוז שבליבי, נשבעתי אמונים לשליחותי, אפיץ שמך, אפיץ מטוב לבך, העיר את עולמנו באורך, נתפללה שהשלום יבוא עלינו, נתפללה שהשלווה תשכון בינינו, נתפללה לפרח בקנה, עם התקווה שהתותח שוב לא יראה, נתפללה שהשלום יבוא עלינו, נתפללה שהשלווה תשכון בינינו, נתפללה שאב שוב לא יבכה, עם התקווה שמתוכנו ניבנה. הלכת מחיי מבכורי, אך רוחך נושפת בעורפי, נשבעתי לספר על עוז לבך, לא תשכח ילדי מבטיחך, קורא אני נופל מלאך שלי, זועק מכאן תפילה מדם ליבי, שלח לי סימן, רק רמז ממרומך, שלח לי קריצה, חיוך כהרגלך, נתפללה שהשלום יבוא עלינו, נתפללה שהשלווה תשכון בינינו, נתפללה
תשכון בינינו, נתפלל אליו שאף שוב לא יבכה, עם התקווה שמתוכנו ניבנה. עם סיום הטקס, חשוב לזכור כי בעזה עדיין מוחזקים 59 חטופות וחטופים מזה 571 ימים. אנו מחויבים לפעול להשבתם המיידית של כולן וכולם. לשירת התקווה, הקהל מתבקש לקום. תם הטקס. תודה. וגם זה התחיל להפחיד אותי, אני לא רוצה להיות בצבא. כן, גם אני. עוד לא, אני חייבת. אלון, תראה שסגרתי. אלון, תסתכל שסגרתי. כן, כן.